זו בית שאן. אתה שר? אתה שר על הבמה? כל הכבוד. Tell him he's a little bit out of the tone. Off key. Ori, a little bit off key. מי הקפה פה? מה הם רתחו? פה שלך, מי שלך? אחי, חייב פה מישהו א' משמרת. חביבי. אחרי המחבל שבאו לנו אתמול, חביבי. בוא'נה, זה יענו שלא... לא, אבל הקפה שלה לא מוכנה, אני סוגר את זה, לא? כן, חבר. של מי הקפה? בטח של הרבה. יש סיגריה בה? סיגריה רצה, אחי. באוטו יש לי. טיקי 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 טיקי. אחי, זה היה יפה, פתאום אתה רואה לנו. אוקיי. אני אוהב אותך, אני אוהב אותך. אני גם אוהב אותך, שושי. אורי, תחשבי זה כסף על הרצפה. אני. אתה מבין, אין לך ערך לכסף, אורי? כבר בגיל כזה? מישהו עוד רוצה קופי? אבל אני רוצה שתשלח לי את הוידאו. תשלח, אחי. בוקר טוב. שימו לב את מי העין תפסה, את עודד, a.k.a. אח של יוסי. אח של יוסי הקטן. יודע שפתחתי לו את האוטו עם החכה, אחי.